מרשים לך? זה מחלוקת בין רש"י לבין תוספות. אם זה כמו עונה, אז אל תקשיב, בגלל שזה כמו עונה ואתה כמו שאתה מדבר. ואם זה לא כמו מדבר, אז שוב, מה הערך של זה? אז התשובה שענו היא כזאת. זה שאני רוצה לצאת ידי חובת קדושה זה מחשבה טובה. את זה מצרפים למעשה, שזה נחשב כמו עונה. אבל זה שזה מדבר באמצע 18 זה מחשבה רעה. את זה לא מצרפים למעשה. אז לכן אני סוגר את הסוגריים וחוזר לעניין שלנו. במקרה הזה של חזיר, אדם רוצה לאכול חזיר, הוא חושב לאכול חזיר. הוא לא רק חושב. כמו שאמרת, הוא הופך את זה למעשה. אז באמת לא הסתדר לו, המעשה לא היה מוצלח. במרכאות, במקום חזיר הוא אכל טלה. אבל זה לא רק מחשבה שהיא בגדר מחשבה. זה הפך להיות גם כלי מעשי, זה ירד לכלי המעשה. והוא כבר ביצע את האכילה. מחשבה כזאת, זה לא רק מחשבה, זה מחשבה עם מעשה. אז על זה צריכים כפרה. לא כפרה כמו אדם שאוכל חזיר, אלא כפרה מסוג אחר, שאדם שרוצה לאכול חזיר ולא הצליח, אבל זה שהוא רצה ועשה מעשה. אותו הדבר, גם בכל סדרת המקרים האחרים שאנחנו אומרים לכאורה, לכאורה בכל סדרת המקרים שאמרנו, אז אם המחשבה הייתה גם מעשה, אז יש כאן בעיה, לא כמו שאמר האור החיים. אז יש לנו בעיה גם עם הרופא, וגם עם יוסף והאחים, וגם עם הכוס מוות הרעל של האור החיים. אז כדי לתרץ את הסתירה בין המקור הגמרתי הזה, שאומר שמחשבה עם מעשה, זה דבר שזקוקים לו לכפרה, ובין האור החיים שאמר שלא צריכים כפרה, יש כאלה שרצו להגיד שההבדל הוא בין מצוות שבין אדם לחברו, ובין מצוות שבין אדם למקום. כל החשבון שעשינו, מחשבה טובה זה דבר מצוין וזה עמוק, ומחשבה רעה זה רדוד, אבל מחשבה עם מעשה זה שוב דבר עמוק. כל החשבונות האלו זה חשבונאות כלפי שמיים, כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל כשמדובר בין אדם לחברו, החבר קיבל רעל או כוס יין? קיבל כוס יין, תגיד תודה, קיבלת כוס יין, מה אכפת לך מה שהוא חשב? אז אומר האור החיים, שהחשבון הזה בין אדם לחברו לא נכון. בין אדם לחברו מסתכלים על השורה התחתונה. בשורה התחתונה, נהנית, שתית יין, יוסף הציל את כל עם ישראל, את כל המשפחה, הרופא הציל את האישה, שיגידו תודה ולא לא משהו אחר. יש עוד להאריך בזה, אבל אני באמת לא רוצה להאריך. כן, נגמר לבטריה. אני רק אומר שזו בעיה שיש לה הרבה השלכות להרבה נושאים, והיא בעיה בהחלט שאפשר להתעניין בה ולנסות להגיד לצד זה או לצד אחר, כמו שראיתם, ותודה רבה על ההקשבה. בראבו. בסדר, צודי, משוחרר? בראבו.